ערב טוב. אני פה, מה שנקרא, כאדם פרטי ולא כראש שום כלום. וכאדם פרטי, אני תל אביבי, ולדבר לפני קהל של ירושלמים זה תמיד צרה צרורה, כי אתם אנשים רציניים. בתל אביב אתה יכול לפתור את עצמך בכמה בדיחות טובות וכולם נהנים. בירושלים מסתכלים עליך ברצינות יתרה, אז אני אנסה להגיד כמה דברים פחות או יותר רציניים. איפה אתה רוצה לחבר? חבר? קודם צריך לעבור EKG פה, בסדר, טוב. אוקיי. כשמדברים על אדם שמלאו 70 שנה למותו, אפשר לחשוב שהכל הוא כבר עניין של עבר רחוק מאוד ומת מאוד. כן? ועושים אזכרה למת חשוב. אני רוצה לומר שהדברים הם בכלל לא כך. מה שעשה צ'רניחובסקי, אם לדבר בעברית ישראלית, הוא פרויקט מתמשך. וצריך לזכור שכאשר צ'רניחובסקי נכנס לספרות, הוא נכנס רגל ברגל עם חיים נחמן, ביאליק. כשנכנסו שני האנשים האלה לספרות, עצם האפשרות לתרגם שיר לעברית כהלכתו, לא הייתה מובנת מאליה, ויש שפקפקו בה כלל ועיקר. ואני אביא מה שנקרא בפולנית חוכחה. היה יוצא בוורשה אמנם, כתב עת שנשא את השם מירושלים, כולל ידיעות מארץ ישראל, בדף שבו היה כתוב ההסכמה של הצנזור, היה כתוב האדרסה של המוציא לאור, האדרסה הייתה וולף יאביץ, ג'רוסלם פטורצי, בטורקיה, כן? ושם בגיליון ב' אחרי כל מיני ידיעות מעילות על ארץ ישראל מאת יחיל מיכל פינס, מופיע סיפור שנקרא שיר מתורגם. שנייה אחת, אולי לא ככה הוא נקרא, אולי ככה אני קראתי לו. לא, שיר מתורגם ותולדותיו, כוכבית הערה, עיקרו מעשה שהיה, כן? עכשיו, זה קצת, יש פה זיוף קטן בתאריכים, כי יכול להיות שהדברים שמדובר בהם קודמים לזמן ההדפסה, אבל זמן ההדפסה הוא בסך הכל 8 שנים לפני צאת הספר שבו דיבר דן, חזיונות ומנגינות א', באודסה, אחרי זה יצא גם בייס, ו... מדובר שם על כל מיני יהודים שבאים להתרפא במעיינות הקרים, ויושב שם גיבור הסיפור ששמו, איך לא, יזרעאלי, וקורא ספר עברי, ואיזה רב אומר לו, אתה קורא, לא, סליחה, הוא קורא מכתב איתי עברי, קורא ז'ורנל עברי. הוא אומר לו, איזה רב, אתה קורא ז'ורנל עברי? יש דברים כאלה בעברית? בני לומד תיאולוגיה, והתיאולוגים האלה בקושי יכולים לכתוב מכתב, כן? איך זה יכול להיות שיש לכם כתבי עת? זאת אומרת, לא, ואז יש דרשה ארוכה, מה זאת אומרת? אנחנו מחיים את שפתנו, יש לנו ויש לנו, הרי בלא מאמין. ואומר לו, שמע, התערבות, אם תצליח לתרגם שיר אחד גרמני לעברית, אני אאמין לך שיש דבר כזה. ואני קורא לכם את דבר ההתערבות. שואל אותה ישראלי, מה שם השיר ולמי הוא? שם השיר היינצלמנכן, הודיע הרופא. בו קבע המשורר קופיש האשכנזי את שמועת בני עמו המספרת כי לפנים בעיר קלן מדי התרפות איש במלאכתו, ובאו אל ביתו בלילה רוחות טובות בדמות בני אדם שפלי קומה, גמדים, היינצלמנכן, ועשו את כל מלאכתו בעין רואה, וכי רק בעוון אישה סקרנית אשר הרסה לראות, כן, התגנבה לראות, עזבו את העיר ואת בני האדם לבלתי שוב עוד. בשיר הזה, אם יתורגם כראוי, יראה כוח הלשון העברית בקוראה שימות לאומנויות וטיפוליהן. הערה, גברבה אונד מניפולציונן, כן? באורחה דמות לכל החיפזון והמולה, הבהלה והמרוצה, הנראים והנשמעים בשיר הזה. הופכים שני עמודים, עובר יום,
נזרעאלי בא ומביא את השיר, ואני קורא לכם רק את הבית הראשון. אך ימי קדם בקל מנה אמו, שם גמדים רבו עצימו, איש כי התרפא הסתרע על היצוע וירגע, ויבואו ליל גמדי החיל, ויהומו ויגעשו וישוקו וירגשו, שרתו מרתו וידלגו וירקדו, וימרקו ויגרדו, עוד עצה לא הקיץ משנתו, וכבר נעשת לו עבודתו. כן? זה לא אני, זה המוציא לאור יאבץ. מיד הרבי משתכנע, וגם שני תיאולוגים נוצרים, מביאים בקבוק שמפניה, ושותים לחיים, לקימום השפה העברית. זה 8 שנים לפני שצ'רניחובסקי יקפוץ כשחיין גדול למים אדירים, ויראה את כוחו הוא בתרגום בספרו הראשון, שיש בו טשטוש גבולות מכוון בין שירת מקור ושירת תרגום, ויתרגם שיר, ולהווה ידוע שאנשים האלה, אצלנו יש פולחן גדול של צעירים, כאן כותבים משורר עברי צעיר, הם באמת היו צעירים, כן? הוא היה בן 22, כמעט בלי שפה, ואני קורא לכם תרגום שיר שהוא באמת פסגה גדולה בספרות העולם, זה השיר The Cloud, הענן, של הרומנטיקון פרסי ביש שלי. והערה בתוך הערה, המתרגמים העבריים הצעירים האלה, וזה היה עניינו של צ'רניחובסקי, התחרו בעמיתיהם הרוסים שתרגמו את הדברים האלה לרוסית, כן? ולקהלינו היו מראים, הנה, גם אנחנו וגם הלשון העברית יכולים לעשות זאת, ואני קורא את זה כחצי כתבו, זאת אומרת, אמנם בהתאמה מלעילית, אבל לא באשכנוזיס, כי אחרת לא תבינו כלום. ואני קורא את זה, ותראו באמת מה גדול כוחו של איש צעיר כזה, וכמה הדברים נשפחים מנוצתו, זה באמת נוצתו, הנוצה שהם לוקחים, ביאליק וצ'רניחובסקי, מידו המעיטה כבר של ילג, ואיך זה הולך בקלות שאין מושלה. מדבר הענן, כל השיר הארוך הזה, אני קורא רק את תחילתו. לרביבים ותחייה, לפרחים בציע, משוד נהרות איתן וים, ובחשרת הצללים, עלית העלים, החולמים בעצם יום חם. בכנף היטל אורות, לניצות נאורות, לרקות העריפה הטל, בהתעטפן בצמה, אל חיק האדמה, את תחול סביב שימשה בעל. כי אם הניפותי, שוד ברד בהקותי, ילבינו נעוד דשא וחר, ושבתי ומסנו בשחוק אששענו וחדל הרעם ושר. זה באמת, אנחנו מפשילים, גם הקרחים שבנו מפשילים את כובעינו לפני הטור דה פורס הזה של אדם בן 23 בעת ההיא. אני לא ארצה הרצאה ארוכה על מה תרגם צ'רניחובסקי באותו ספר שהזכיר עמיתי המלומד, עידו בסוק, שאול צ'רניחובסקי, של קלויזנר יש פרק מיוחד שכתוב שאול צ'רניחובסקי בתור מתרגם. ושם כותב קלויזנר, לעניין זה יש להקדיש ספר שלם. אבל אני רק אמנה את פרט תרגומי צ'רניחובסקי, והולכים 4 עמודים של אותו פרט, כי באמת יש שם המון. אם לסכם את כל העניין, אני לא רוצה לומר בצורה קולעת, כי אולי הפספס, כן, אבל אם לסכם אותו בצורה קצרה, מה שעשה צ'רניחובסקי היה בעצם התגשמות חלומם של משכילי ברלין. זאת אומרת, יותר מ-100 שנה לפניו. והוא שלפחות מבחינת ספרותנו המתורגמת או המובאת אל שפתנו, נהיה עם ככל העמים. הייתה לו נוסחה, והנוסחה הזו הוא היה כותב מבואות מהר מאוד, כי הרבה מהעבודות היו מוזמנות, והרבה מדפיסים היו מרמים אותו, ואת המבוא היה כותב בלילה שלפני, שלא תהיינה בעיות. אז הנוסחה הזו צריך לדוג אותה מכמה ספרים שונים, אבל היא הולכת ככה. אין לך אומה קולטורית שאין לה באוצרה
שלוש נקודות, כן? שאין לה באוצרה את מה שאני מביא לכם. והפירוש הוא מאוד פשוט. משעה שהתרגום הזה קיים ועומד, אנחנו נעשים לאומה קולטורית, כן? עכשיו, הוא לא הפסיק לתרגם, וזה באמת שירתו שלו. אני לא רואה בתרגומיו דבר נבדל משירתו. אני חושב שצ'רניחובסקי הוא האיש שמעמיד בסעית הגדולה ביותר, לא ביתר סעית, אלא בסעית הגדולה מכל, את השאלה שכל מתרגם, מתרגם בכלל ומתרגם שירה בפרט, שואל את עצמו, מה שהוא עונה זה כבר דברים אחרים, אבל נחשף לתשובה אחת, והיא יש וצריכה להיות קלאסיקה של תרגום שירה, כן? ולזה יש לשאת עיניים. לא הכל נחרד ומת, וברגע שיוצא, מה שנקרא, כמו שכותבים בחנויות, ספרים משומשים בשביל לתלוש הרבה כסף, נדיר לא בדפוס, כן? זה לא קיים יותר. האמונה הגדולה של מתרגם שירה היא מה שכתב הורטיוס ותרגם גם צ'רניחובסקי, נון אומניס מוריאר, כל כולי לא אמות. באמת, חלק, אם אדם הולך ומחפש מה שתמיד תוכנים בו את המוחות באוניברסיטאות, זאת אומרת שירים ארס פואטיים, שירים על השירה, ימצא הרבה ממה שהאמין בו צ'רניחובסקי דווקא בתרגומיו. ואני חושב שהדבר הנחמד ביותר שאפשר לעשות הוא לא לדבר על תרגומי מישהו, אלא לקרוא מתרגומיו, ובזה הם יהיו חיים. באחד בספר בעצם, אחד האחרונים בהחלט, מה שנקרא, ראי אדמה, מ-1940, יש סעיף שונות ועוללות שכוחות. ושם יש תרגום שלימים הפך לקלאסיקה עברית אדירה, ונשכח גם הוא, ואני מקווה שיום אחד יעלה מן הנשייה, זאת אומרת באותו מרוץ לפידים אינסופי של גאון מעביר לגאון, התחיל צ'רניחובסקי וסיים גאון אחר. אני מעריך את המתח המועט מאוד, כן? והדבר הוא האפוס הגרוזי, גרוזיני זה שם גנאי רוסי לגרוזים, שאני לא הנפצת שהריד שיניי באמירת שמו בגרוזית, אבל צ'רניחובסקי נתן לו את שמו העברי, עוטה אור הנמר. לימים הופיע הגאון הגדול דוב בוריס גפונוב, שהגיע כבר לארצנו משותק כולו, משולל כוח הדיבר, ושלונסקי, שנזכר פה באמצע, היה שושבינו של תרגומו שלו, שיצא בחרך מעודר. מעטים יודעים שהראשון שניסה להריק זאת לעברית, ואשר נתן ליצירה את שמה העברי, עוטה אור הנמר, ולא האיש המחורבל בגזעת לאופרד, כן? היה שאול צ'רניחובסקי. הוא תרגם כמין טיוטה רק את הפתיחה, שהיא נפלאה, מתוך תרגום רוסי, גם בזה התחרה עם טובי מתרגמי רוסיה, כי את היצירה הזו לרוסית תרגמו רק משוררים ורק גדולים. ואני אקרא לכם את מה שאומר אותו איש, שוטה רוסטבלי, שלפי המסורת קבור כאן, וכאשר איזה בן עוולה, כמו שאומרים, השחית את דיוקנו פה בעמק רפאים, כמעט כל גרוזיה יצא למלחמה על ישראל, כן? אבל באמת רואים שם כזה על הקיר איזה איש צנוע, מצויר, פה לא רחוק. האיש הזה, שוטה רוסטבלי, שהיה מאוהב במלכתו, המלכה תמר, הקדיש לה את כל האפוס, שהוא סיפור פרסי ביסודו, ושם בהתחלה מדובר על השירה והמשורר, וברור, אני לא רוצה להיות סנטימנטלי, אבל אני נאלץ להיות קצת סנטימנטלי, ברור שאת השורות האלה תרגם צ'רניחובסקי, כי זאת גם הארס פואטיקה שלו, כן? והיא הולכת ככה. השירה זה בספרדית, אבל בספרדית הצ'רניחובסקאית. זאת אומרת שמתקיימות בה כל הבלעות השוואים האשכנזיות, כן? וזה הולך כך. השירה מתנת שמיים וחוכמה היא עליונה.
קסם מסתורין בעומר המשורר, במנגינה. אוזן ער נהנית מקצב זרם רן, סך בנגינה. רוחב סעיפים במסגרת, זו שירה וזה חינה. צא וראה פייטן איש רוח, עם כוחו שלו כבר תש, אגד חרוזיו צולע, במליצה הוא דל ורש, יחדל, יפסיק השיר, ולו יתנער מחדש, כאותו כדור פורח, אל המטרה ייגש. כלום פייטן מי שהצליח, ובמקרה פילט חרוז, ובחלומו כפיים לא מוכים, לא כבוד, כבוד וחרוז, בחרוז נלעג יתיח שתי שורות, חידלות עזוז, ומראים הנה שיר פלא, פרד ממקומו יזוז. מין שלישי מנעים בזמר, הקדשות לבחורות, שיר לידיד על משתי יין, חידודו עוקץ מרות, שיר נעים הוא לאוזניים, בניו שקוף, סך ברורות, אך רק בסיפור מלא הדר, יתגלה פייטן דורות. תודה רבה.